שלום לכולם. היום אני רוצה לדבר על מחיר מיוחד. מחיר מבצע אותו אנו מקבלים יום-יום. זו המחיר אותו אנו משלמים על הטעויות הכלכליות שלנו. המחיר הזה מיוחד כל כך כי אנו משלמים עליו ומקבלים תמורה כפולה. חור בחשבון הבנק שלנו, או בעצם ברמת החיים שלנו, וחור באיכות החיים שלנו, שזה כאב בלב שלנו ופגיעה בעצמאותנו. בואו נעשה תרגיל קטן. בואו נאסוף כמה מהטעויות הכלכליות שלנו, וננסה להבין כמה הן עולות לנו בשנה. לצורך העניין, נשתמש בחשבון של משפחת סרט. חי וחי הסרט, להם שני ילדים, ושמשתכרת כ-13,000 ש"ח בחודש. הטעות הקלאסית הראשונה היא בסעיף המזון. משפחת סרט לא קונה עם תקציב קבוע, חורגת וגם זורקת מזון כל חודש רק ב-500 ש"ח. כלומר, 6,000 שקל בשנה. חי וחיה עוד לא שמעו על מהפכת הסוללר, ומשלמות 350 ש"ח בחודש. וחורגות ב-150 ש"ח לפחות ממה שהיו יכולים לקבל היום. כלומר, 1,800 ש"ח נוספים בשנה. למזלנו, הילדים עדיין לא קיבלו סוללר. חי וחיה גם לא התקנו את ביטוח המשכנתא שלהם כבר 5 שנים. ומפסידים עוד 360 ש"ח בשנה. משפחת סרט גם לא מתקצבת דמי כיס לילדים, ונותנת להם כל מה שהם מבקשים. וכך מוסיפה לחריגה שלה רק עוד כ-200 ש"ח בחודש. כלומר, עוד 2,400 שקל בשנה. חי וחיה גם לקחו הלוואה לכיסוי המינוס בשנה שעברה, ומשלמים עליו ריבית נוספת של 960 שקל בשנה. וכן, חי וחיה חזרו לחיות במינוס, ומשלמים עוד 300 שקל לרבעון, כלומר עוד 1,200 בשנה. אז נעשה סיכום ביניים. חריגה במזון 6,000 שקל, בסוללר 1,800, בביטוח המשכנתא 360, 2,400 כן דמי כיס, 960 ריבית על ההלוואה, ו-1,200 ריבית על המינוס. הגענו לסכום שנתי של 12,720 שקל, וזה עוד לפני בדיקה של הוצאות הדלק, הרכב, ריבית על המשכנתא, קניות ורכישות, כבלים, טלפון קווי, סיגריות ועוד ועוד. כל אלה יעלו עוד אלפי שקלים מיותרים נוספים. פלא שמשפחת סרט חיה בסרט? אז מה עושים? מתחילים להתנהל כלכלית נכון ולא מתביישים ללכת לייעוץ או אימון כלכלי שעלותו בטלה ב-60 לעומת פוטנציאל החיסכון הכלכלי של המשפחה. אבל יותר מכך, ביחס למחיר של הירידה באיכות החיים, כאב הלב, הכעסים והוויכוחים בבית על הכסף, ואיך זה שהכסף ככה בורח לנו בין הידיים. חוסר העצמאות הכלכלית והאישית שלנו ושל המשפחה, עלות הייעוץ והאימון אפסיים. הרווח האישי והמשפחתי הנוצר בעקבות השביתה בחיינו כלכליים לא יסולא בפז, ושווה את ההשקעה הכלכלית הקטנה יחסית כדי להתאים ולשנות את ההתנהלות הכלכלית שלנו. טיפ השבוע, חופשות ובילויים, כולנו אוהבים וצריכים מדי פעם לצאת, לבלות וליהנות. זה הסעיף בו ניתן לנו מזון לנפש, בו אנו משתחררים ונהנים. וזה הסעיף אותו אני דורש שתתכננו ולא תוותרו עליו. בתכנון הבילויים והחופשה שלנו, ראשית, עלינו לתקצב כמו כל סעיף את ההוצאה השנתית. לשים בצד כל חודש את התקציב הנדרש לחופשה או לבילוי ולתכנן אותו. ביום היציאה מתוכנן לצאת, ליהנות ללא יסורי מצפון או מחשבות רעות. תכנון נכון של החופשה כולל ההוצאות הצפויות לא רק על המלון, אלא גם על הנסיעה לא חזור, מסעדות וקניות שצפויות, יקלו את החופש וישחררו אותנו מדאגות כלכליות גם בזמן החופש וגם אחריו. אז בלו ותהנו להתראות בשבוע הבא.